ויקום בלעם בבוקר, ויחבוש את אתונו, וילך עם שרי מואב, ויחרף אלוהים, כי הולך הוא, ויתייצב מלאך אדוני בדרך לשטן לו, והוא רוכב על אתונו ושני נעריו עמו, ותרא האתון את מלאך אדוני ניצב בדרך, וחרבו שלופה בידו, ותת האתון מן הדרך, ותלך בשדה. ויח בלעם את האתון להתותה הדרך, ויעמוד מלאך אדוני במשעול הקרמים, גדר מזה וגדר מזה, ותרא האתון את מלאך אדוני, ותלחץ אל הקיר, ותלחץ את רגל בלעם אל הקיר, ויוסף להקותה, ויוסף מלאך אדוני עבור, ויעמוד במקום צר אשר אין דרך לנטות ימין ושמאל, ותרא האתון את מלאך אדוני, ותרבץ תחת בלעם, ויחרעב בלעם, ויח את האתון במקל, ויפתח אדוני את פי האתון, ותאמר לבלעם, מה עשיתי לך, כי הכיתני זה שלוש רגלים, ויאמר בלעם לאתון, כי התעללת בי, לו יש חרב בידי, כי עתה הרגתיך, ותאמר האתון אל בלעם, הלא אנוכי אתונך אשר רכבת עליי מעודך עד היום הזה, ההסכן הסכנתי לעשות לך כה. ויאמר לו, ויגל אדוני את עיני בלעם, וירא את מלאך אדוני ניצב בדרך, וחרבו שלופה בידו, ויקוד וישתחו לאפיו, ויאמר אליו מלאך אדוני, על מה הכית את אתונך זה שלוש רגלים? הנה אנוכי יצאתי לשטן, כי ירד הדרך לנגדי, ותראני האתון ותת לפני זה שלוש רגלים, אולי נתת מפני, כי עתה גם אותך הרגתי ואותה החייתי. ויאמר בלעם אל מלאך אדוני, חטאתי כי לא ידעתי, כי אתה ניצב לקראתי בדרך, ועתה אם רע בעיניך אשוב לי. ויאמר מלאך אדוני אל בלעם, לך עם האנשים ואפס את הדבר אשר אדבר אליך אותו תדבר. וילך בלעם עם שרי בלק, וישמע בלק כי בא בלעם, ויצא לקראתו אל עיר מואב אשר על גבול ארנון, אשר
בקצה הגבול. ויאמר בלק אל בלעם, הלו שלוח שלחתי אליך לקרוא לך, למה לא הלכת אליי? האומנם לא אוכל כבדך? ויאמר בלעם אל בלק, הנה באתי אליך, עתה היכול אוכל דבר מאומה, הדבר אשר ישים אלוהים בפי אותו אדבר.